שלום לכולכם, אני רוקאיה מחמד בת 20 שנה, לומדת במכללת אל-קאסמי בהתמחות של מתמטיקה ומחשבים, ואני בשנה ג' והאחרונה. קודם כל, כשהיינו צריכים לבחור קבוצה, בתקופה זו הייתי בחופשת מחלה כי התערבתי בתאונת דרכים, וכשחזרתי נתקלתי בבעיה שהנושאים המעניינים אותי נבחרו על ידי סטודנטים אחרים ממכללתי. לכן מחוסר ברירה בחרתי בנושא הזכות לכבוד וחובה לכבד, אבל אחר כך ראיתי שזה נושא חשוב מאוד, וגם אצלנו כמורים צריכים לדעת הרבה על הנושא הזה, ונרחיב את האופקים של התלמידים שמלמדים אותם להיות זהירים וללמד אותם איך לשמור על הפרטיות שלהם, לכבוד האחרים, להתנהג בכבוד, לקבל את האחר, לעזור האחרים, ולא להתנהג באופן גזעני כלפיהם, והרבה מידע שיכולים להעביר אותו כדי לחיות בשלום. וזהו, תודה.